אז היי חברים, אני פודיקראפט וזה הסרטון הראשון שלי, אז אני ממש אשמח אם תעשו לייק כי זה יעזור לי ממש. אז היום אני אשחק סקיימיינס, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז זה הסקיימיינס, אז בואו נתחיל. קודם כל אני אחצוב את הסטור. חכה. אוקיי, הנה. אוקיי, פיקקס ראשון. רגע, מה? זה כאילו אותו... זה אותו פיקקס? סתם אני... בסדר, אני אזרוק אותו, סתם... לא משנה. בסדר, אבל סתם קניתי את אותו פיקקס. טוב, טוב, קודם צריך 8 סטון. הנה, אוקיי. אוקיי, יאללה. עכשיו, רגע, כמה צריך עכשיו? בסדר, אני פשוט קודם אחצוב מלא סטון, ואז ככה אני אקנה הרבה. אני סיימתי את הסטון. אוקיי, עכשיו פחם. צריך 16. אוקיי, יש לי... אוי, שיט, אני לא מאמין, מישהו אמר אותי וזה הפיל לי את הפיקקס. אין לי מושג, אני צריך עכשיו להתחיל הכל מההתחלה. וואי, ואין לי עכשיו פיקקס רגיל מעץ. רגע, אבל אין לי מושג מה קרה. רגע, אין לי עכשיו פיקקס רגע, וואי, למזל יש לי עוד 10 סטון. וואי, אם לא היה לי, לא נראה לי הייתי יכול, כאילו אתה היית צריך להביא לי. אוקיי, הגעתי חזרה לפחם. יש לי פחם. בסדר, תבוא לאיש הפחם בצד שמאל. רגע, הרגותי. בסדר, פשוט תבוא לאיש הפחם בצד שמאל. אוי לא. טוב, הצלחתי, נראה לי להשיג בדיוק את הכמה. כן, הצלחתי. אוקיי, עכשיו יש לי פיקקס מסטון. רגע, אז אתה יכול שנייה לבוא לאיש הפחם? רגע, אני רק רוצה שדרוג. אוקיי. וואי, יש הפחם אנשים מעצבנים. זה מעצבן ממש כשאני לא יכול לעוף. תתמודד, אתה לא מצליח. יש לך פיירוורקס? מה אתה רוצה ממני? סתם כי... בסדר. בסדר. איפה אתה? בלובי. מה בלובי? אי אפשר
אוקיי. אבל רגע, אוקיי, בסדר. אי אפשר. או, יש פה פחם, יופי. או, לא, לא, לא. רגע, חכה, אני בא. בסדר, צד שלי, בסדר. אוקיי, מהר. אוי, לא. אני גרוע ממש ב-PvP, אבל בסדר. רגע, למה הייתי עם PvP? יפה. אוקיי. אוקיי, תודה. רגע, מה? אוקיי. אוקיי, יש לי עכשיו 2 סטאקים ו29 וגם עוד 5 מחשבים. מה? או לא, שיט, אני לא מאמין! שוב הרגו אותי וזה זרק לי. זה נראה לי ספובק, זה לא הגיוני. הרבה כשאני בשופ ומישהו הורג אותי, זה זורק לי. אין מושג, זה בא. טוב, יש לי עוד סטון מקודם. 2,000 years later. אוקיי, כבר עקפתי את מה שהייתי. לפי גם מישהו זרק פה קול. אוקיי, יופי, יש לי בול. אוקיי, סיימתי את הסטון. אוקיי, יאללה, עכשיו איירון. כן, צודק, איירון זה יותר מדי קל להגיע. זה לא משנה, בסדר, אני כבר עוד רגע ממילא מגיע לאיירון. כן, בגלל כל הפעמים שמטתי. בסדר, אני הבנתי, אני לא אעשה את זה. רגע, אני צריך חוק. אוקיי, פיקקס איירון ראשון. בסדר, כבר הגעתי למטרה, אני אמשיך נראה לי לדיימונד. באמת עכשיו, אני אלך לאיש של הלאפיז. אוי שיט, איך נפלתי לבויד?
אומייגאד. 2,000 years later. אוקיי, סוף סוף הצלחתי להגיע לאיש של הלפיס. איפה אתה עובר? איך אתה עובר בתוך האירוע? לא, בהתחלה עברתי דרך האיירון, אבל כבר לא. תוכל האירוע תמיד יחד. כן, אתה יודע. רגע, מה? אני צריך מחושב. אוקיי, יש לי אלייטרה. אוקיי, יופי. רגע. Oh shit. מה קרה? יש לי מספיק בשביל לסדר אותך את כל החיים עם דיימנד. מה באמת? אז איפה אתה? לא, אבל לא עכשיו, כשתגיע לדיימנד פיקט. בסדר, כן. איזה פיקט אתה? באיירון. מה? אחד, אני פשוט מנסה להשיג לאפיס. אני מנסה להשיג פשוט לאפיס. לא, מה אתה צריך בשביל להפיק? הם איירון. 2,000 years later. טוב, אין לי כוח, אני בינתיים משתמש אני בינתיים אשדרג את הפיקקס. תשתדרג את הפיקט כשאתה ים, אז יש לי מספיק בשביל לסדר אותך כל דיימנד. אוקיי, טוב. הנה, אני רואה אותך. הנה, ארבל. אתה מוביל אותו מוטיב, ואיך שאני רואה שזה היה עין. 2,000 years later.
צריך את זה. אוקיי, עכשיו אני צריך גולד. האלקטריט האמת קצת מפריע כשאני קופץ במעברים, אבל בסדר. מה מפריע? סתם שזה כל הזמן מוריד אותי ללמטה. מה? האלקטרה. מישהו אלקטרה? כן, כן. אוקיי, כבר הגעתי לאחד האיים של הלאפיס, אני גם כבר אחצוב קצת. רק שלא יהרגו אותי עד שהגעתי פה. אוקיי, עכשיו נראה לי לקחתי לבינתיים יחסית. A few moments later. אוקיי, אני חושב, בדיוק הרגו אותי, אני חושב שבינתיים יש לי מספיק גולד. אוקיי, זה מעולה. אוקיי, וואי, יש לי אפילו יותר מדי. יופי. לא משנה. וואי, יש לי בול. אוקיי. סיימתי את האיירון, עכשיו אני בדיימונד. אוקיי, תודה. באיזה דיימונד אתה? אני באינגל. יפה. זה דן? מי מגן? אל תשתמש במגן שלך, הוא שווה 4 סופר נדרייט. אבל אין לי מגן. יש לי, לא שמתי לב שיש לי. כל הזמן הזה היה לי. בסדר, איפה אתה? אוקיי, תביא לי מהר. כן. מהר. מעולה. וואו, אני חושבת שזה יספיק לי להרבה. סטאק של מחושפים. אוקיי, תודה. קודם, מה? פחם יש לי 1 ו3 בלוקים. כמה? 1 ו3 בלוקים. תביא הכל לדעת. בסדר. my god. A few moments later. אוקיי, עכשיו אני מפנה לי הרבה מקום באינבנטורי בגלל שעכשיו אני הופך את זה למחשב.
רגע. אוקיי, וואו, גם פה יש לי. כן, שכחתי. A few moments later. אוקיי, סיימתי את הדיימונד. טוב, אז זה היה הסרטון היום, אז ביי. אם נהניתם מהסרטון, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, באמת שזה ממש יעזור לי, אז ביי.